כשאנחנו מתעוררים בתשובה, צריך לזכור יסוד מאוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא לא מלך כועס עלינו, אבא שאוהב אותנו. אחד היסודות הגדולים זה לזכור כל יום, לזכור, נכון, אנחנו מתחרטים, אנחנו מצטערים, אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שלא נחזור ולא נהיה במקומות שבהם היינו. אבל עם כל זה, חשוב מאוד לזכור את הנקודה הזאת. הקדוש ברוך הוא אב רחמן, אב שמרחם עלינו, אב שאוהב אותנו, ועל ידי שאנחנו זוכרים את הנקודה הזאת, את היסוד הזה, שהוא ודאי האמת לאמיתה, על ידי שאנחנו זוכרים את זה, אנחנו יותר בקלות, בנקל, יכולים לעורר את עצמנו בתשובה. ועד רבה, כשאדם זוכר שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הקדוש ברוך הוא פותח לו שער שירגיש את אהבת השם אליו בתוך הלב. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.